אנחנו באנו לצלם קליפ ליום הולדת 70 של אבא שלי. בפעם השנייה, בשיר בעצמך, ונהננו בטירוף, היה מצחיק, היה כיף, היה קצת קשה עם הילדים, אבל עשינו אחלה עבודה. מתחיל אצל זהבה וחגי שהחליטו לרקום ביניהן תוכנית לארגן פגישה בין דודו לטל ואת השאר כבר יעשה הגורל וככה... שלום, היה לנו יום מדהים, יום של כיף, יום של המון הנאה וחוויה מדהימה, מפעימה פעימה אז נרקוד כל הלילה עם כל הלב, כל הלב ונשמח עד הבוקר לכבוד זוג כל כך אוהב נרקוד מכל הלב, נרקוד מכל הלב טל ודודו סטייל העובדה שאני עדיין חוזר לרובי בשביל לעשות עבודות בשביל לעשות דברים חדשים, במיוחד דברים חדשים כי הוא קולט ככה, צ'יק צ'אק ותוך 5 דקות יש לך את כל האופי של השיר בתוך המוזיקה וזו הסיבה שאני חוזר לפה אפילו הסקיצות שאני עושה לעצמי פחות טובות ממה שהוא עושה לי שבת כבר נכנסת בואי להדליק נרות בואי לקבל את האור שיורד נסיע אותו הביתה הביתה בואי להדליק נרות היו הרבה תגובות טובות כולם אמרו שזה יפה הם אמרו שזה מקורי קח אותו ליד את הזמן כל המשפחה עשתה את זה ביחד אז הרגשנו שאנחנו יוצרים איזה משהו שמח משהו של עצמנו משהו של המשפחה כולם אמרו שהיינו נורא חביבים נורא שמחים פתאום היה להם אפשרות להסתכל על פן אחר של המשפחה זה כמו שעושים הזברים המקצוענים בטלוויזיה בדיוק וזה לא מסובך? זה פשוט כל כך ועד הזאת את חוגגת יום הולדת 50 ואת יפה וזוהרת כמו בגיל 20 ואני רק רציתי להגיד שזו זכותי להזכיר לכולם שאת לא אחותי האמת ההשקעה שהשקענו בכל האירוע הזה הייתה השקעה גדולה אבל ההשקעה שהשקענו על הקליפ הייתה השקעה כזאת קטנה אבל כזאת משתלמת כזאת יוצאת מן הכלל כזאת שעשתה לנו פשוט את כל הערב איך אומרים? המסמר של הערב את חושבת שזו מתנה מיוחדת? הכי מיוחדת שבעולם. מתנה מקורית זה תמיד המתנה הכי טובה, זה בטוח. מדהים מדהים, כל הכבוד. מדהים מדהים ומקורי. היינו 80 איש, אנשים פשוט נהנו בטירוף, אנשים הורידו דמעות, אנשים רצו שנשים את הקליפ הזה עוד הפעם, לא עניין אותם יותר כלום. היו אנשים פשוט מדהימים, מקצוענים, אנשים שהדריכו אותנו בצורה יפהפייה. תודה לשיר בעצמך, תמחת.